שלום לכולם, אנחנו בהרצאת מבוא לפילוסופיה של המדעים והמתמטיקה, ומה שאני רוצה לעשות כאן זה בעיקר להגדיר את התחומים האלה. זה לא שאלה כל כך טריוויאלית האמת, ובזה אנחנו נתעסק. אז מהי פילוסופיה של המדע? והרבה פעמים עוד לפני שבכלל ניגשים לשאלה, כשעוסקים בפילוסופיה, עוסקים במדע, שואלים גם איך ניגש לשאלה. יש לנו שאלה ואנחנו צריכים בעצם למצוא את הדרכים איך נענה עליה. אפשר כמובן לשלוף כל מיני ידיעות ורעיונות שיש לנו כרעיונות מקדימים, אבל אם השאלה היא שאלה מעמיקה יותר, אז צריך גם לשאול את השאלה איך נענה על השאלה הזאת. ובעצם יש כאן שלוש שאלות שונות. זאת אומרת, יש כאן את השאלה מהי פילוסופיה בכלל, והשאלה מהו מדע. ואז יש את השאלה של החיבור ביניהם. אז יש פה עיקרון, כבר עיקרון משותף לפילוסופיה ולמדע, וכאן כמובן בונים על הרעיונות שאתם כבר מכירים, זה ששניהם עוסקים בידע, שניהם קשורים גם בחיפוש אחר שיטה לעיסוק בידע, ושניהם עשויים לפרק תופעה למרכיביה. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה מהמדע, שאפשר לקחת שאלה רחבה ולפרק אותה לשאלות קטנות יותר ולחקור כל אחת מהן, והנה אנחנו מכירים את זה גם מהפילוסופיה, כי מה שעשינו עכשיו כבר בהתחלה הוא מהלך פילוסופי. לקחנו שאלה ואמרנו, אנחנו לא יכולים לענות על השאלה הזאת בלי לענות בעצם על שאלות מקדימות שיאפשרו לנו לדון בה. הגדרה מוויקיפדיה. עכשיו, הרבה פעמים אומרים, אל תלכו לוויקיפדיה, אל תאמינו לסיפור הזה. ויקיפדיה דווקא מקור מצוין הרבה פעמים ללכת אליו, כי זה מקור שמבקר את עצמו באופן עקרוני, אז שווה לבדוק את המקור הזה. וכאן ההגדרה של הפילוסופיה היא שזה חקר מושגי יסוד בהכרה האנושית, כמו קיום, מציאות, נפש, הכרה, היגיון, סיבתיות, ידע ושפה. גישתה של הפילוסופיה לשאלות אלה היא גישה ביקורתית, שיטתית ומסתמכת על בניית טיעונים רציונליים. עכשיו, ההגדרה הזאת היא בהחלט הגדרה טובה, היא תקפה לגבי חלק מהפילוסופיה, עוד מעט נראה שיש עוד פילוסופיות מסוגים אחרים קצת, שלא אף דווקא עוסקות במושגי יסוד, אבל מה שאתם רואים כאן זה שיש כאן עניין מרכזי וזה חקר מושגי יסוד. זה אחר כך יהפוך להיות מרכיב מהותי בפילוסופיה של המדעים, כמו שנדבר עליה בהמשך. מה שעוד אנחנו רואים פה זה שבהגדרה עצמה אנחנו רואים פילוסופיה היא חקר מושגי יסוד בהכרה האנושית, ואחר כך אנחנו רואים שמושג ההכרה עצמו מופיע כאחד מהמושגים שהפילוסופיה מנסה להגדיר. אז יש איזו מעגליות בפילוסופיה שהיא לא רק עוסקת בעולם או באדם, אלא היא גם עוסקת בעצמה. היא מפנה את הידיעה שלה ואת הניסיון לחקור את הידיעה אל עצמה ואל הניסיון של לעסוק במושגים שהיא עצמה מגדירה. אז הנה הגדרה אחרת, פילוסופיה הוא עיסוק מעמיק, שיטתי או לא שיטתי, בכל שאלה עמוקה. והנה יש פה דוגמאות לשאלות כאלה. הסיבה שההגדרה הזאת מופיעה כאן, שזאת אגב ההגדרה ששלפתי בעצמי, היא לאו דווקא מוויקיפדיה ולא במקור סמכות כלשהו מעבר לזה שכתבתי דוקטורט בתחומים של פילוסופיה של החינוך. אז כאן היה חשוב לי להכניס את הסיפור הלא שיטתי, כי כשאנחנו שומעים את ההגדרה הקודמת, אני חוזר אליה, חקר מושגי יסוד, כן? זה, יש פה איזו תחושה שיש משהו שיטתי מאוד. אבל יש גם פילוסופים שהם לא כל כך שיטתיים, ולא רק זה, הם עושים עניין מזה שהם לא שיטתיים. אם תתקלו בפילוסוף כמו פרידריך ניטשה, למשל, לקרוא אותו זה ממש לא מהלך שמזמן לוגיקה פשוטה של טענה שמובילה לטענה. אז יש גם פילוסופיה מסוג כזה, שעוסקת הרבה פעמים בשאלות מאוד רחבות כמו משמעות החיים, איך ראוי לחיות, ומהבחינה הזאת יש גם, צריך להבין, פילוסופיה שלא נכתבת בצורה שיטתית, ואפילו כופרת ברעיון של שיטה כחלק מהאמירה עצמה. קצת על ענפים מסוימים בתוך הפילוסופיה, אנחנו ניתקל בהם שוב כשנדבר על אפלטון ומשל המערה, ואנחנו עוד נפרק הלאה את התחומים שנמצאים פה כרגע, אבל
הנה תחומי יסוד בפילוסופיה, שני הסמלים הם מין צמד ששומעים אותו הרבה פעמים, זה אונתולוגיה. אונתולוגיה, מה קיים? מה קיים בהוויה? תורת ההוויה, מה שנקרא. כשאני מסתכל על העולם ומנסה לתאר מה קיים בו, איזה מין ישים יש בעולם הזה, אז אני עוסק באונתולוגיה. אפיסטמולוגיה, שזה תחום שהרבה יותר קשור אפילו לפילוסופיה של המדע, אנחנו נראה, הוא תחום שעוסק בשאלה של איך אני יכול להכיר את העולם, תורת ההכרה. צריך להבין שאפיסטמולוגיה ואונתולוגיה תלויות אחת בשנייה, כי כל טענה שאני טוען ברמה אונתולוגית על הדבר הזה קיים, יש כיסאות בעולם, יש מערות בעולם, יש אנשים בעולם, מחייבת שגם אני אשתמש באיזושהי יכולת שלי להכיר בדברים האלה. כלומר, איך אני יודע שיש כיסאות בעולם? הנה אני רואה אותם. איך אני יודע שיש קולות בעולם? הנה אני שומע אותם. אני נסמך בעצם על החושים. האפשרות להסתמך על החושים, או המוכנות שלי להסתמך על החושים, היא טענה אפיסטמולוגית. עכשיו, לא נורא אם אתם לא עד הסוף מבינים את כל הדברים האלה, אבל תחשבו עליהם מספיק, אתם תבינו את זה, וגם במהלך הקורס אנחנו נתעמק בזה יותר. אתיקה זה כבר סיפור אחר. השאלה שנשאלת כאן זה מהו הטוב, או כיצד ראוי לחיות. בין שזה ברמה האישית שלי, בין בני אדם, ובין שזה ברמה פוליטית, חברתית, מהו המשטר הראוי, מהי המדינה הראויה, מהו החינוך הראוי. אסתטיקה, שמופיע כאן כקוביה קטנה יותר, היא תחום מצומצם יותר מבחינת כמות הדיונים בו בפילוסופיה, לכן הקוביה קטנה, זה לא אומר שהוא פחות חשוב, זה פשוט ההיקף של הדיונים בו הוא יותר מצומצם. עדיין יש הרבה מאוד, כיוון שהוא מתחיל עם היוונים, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם שעסקו בזה לאורך כל ההיסטוריה, וזה גם תחום מכובד בפני עצמו. וכאן שואלים מה זה יפה, או מה הופך יצירה ליצירה מוזיקלית, מה מבחין, אם אני חושב על מוזיקה למשל, בן אדם עכשיו מנגן את יונתן הקטן, כמה טעויות הוא יכול לעשות שם ביונתן הקטן ועדיין להגיד שזה יונתן הקטן. יש כל מיני שאלות שאפשר לעסוק בהן במסגרת הזאת, כולל אידיאלים של יופי וכיצד הם משתנים עם העיתים וכו'. מה זה מדע? אמרנו, אנחנו לוקחים את השאלה בהתחלה, מהי הפילוסופיה של המדע, דיברנו קצת על פילוסופיה, נדבר קצת על מדע, ואז נדבר על החיבור בין פילוסופיה למדע. מהו מדע? אז הנה גם כאן נציע איזשהן מגדרות. כל מכלול קוהרנטי של ידע מושג, הניתן לבחינה לפי אקסיומות בסיס. אוקיי? מכלול קוהרנטי זה אומר שדבר מוביל לדבר, יש עקיבות פנימית בתוך הידע הזה, זה ידע שאנחנו מסיקים, זה כבר אומר לנו משהו על איך הדבר הזה נעשה, אנחנו מסיקים באמצעות ההיגיון, אוקיי? והוא ניתן לבחינה לפי אקסיומות בסיס, כלומר למדע יש גם הנחות שהוא יושב עליהן. הגדרה אחרת זה שזה הידע האמפירי שהושג באמצעות המחקר האנושי. ידע אמפירי, כלומר ידע מדיד, שהושג באמצעות מחקר, הנה עוד הגדרה, הפעילות האינטלקטואלית והפרקטית שמקיפה חקר שיטתי של מבנה והתנהגות של העולם הפיזי והטבעי באמצעות תצפית וניסיון. הגדרה רחבה יותר, שאנחנו בעצם יכולים לראות בה אפילו איזשהו סיכום של שתי הגדרות הקודמות. מה ההבדל בין פילוסופיה למדע אם ככה? אז קודם כל, כמו שהזכרנו קודם, הם שניהם עוסקים באותו דבר, אוקיי? שניהם עוסקים בידיעה, אבל יש שני סוגים של עיסוק בידע מהבחינה הזאת. יש דיון על מה זה בכלל ידע, ומה הן הדרכים הראויות להשיגו, וזה דיון שהוא דיון פילוסופי, אוקיי? דיון אפיסטמולוגי, כלומר דיון שקשור בתורת ההכרה. והוא לא שייך למדע, המדע כפוף לדיון הזה. אז זה דיון אחד. הדיון השני או העיסוק השני הוא חיפוש הידע עצמו, חקירה שלו, בחינה שלו, ביקורת שלו, הפרחה, אישוש, זה נעשה גם בפילוסופיה וגם במדע. למשל, הנה דוגמה לעיסוק בפילוסופיה ובהקשר של הוראת מתמטיקה. תזכרו כל הזמן שאנחנו פה בקונטקסט של פילוסופיה של המדעים והמתמטיקה, אבל בהקשרים של
מי שעושה הכשרה להוראת המקצועות האלה, מדעים ומתמטיקה, שזה אתם, ולכן אנחנו נרצה לקשר את הדברים להוראה בין היתר. אז הנה שאלה, מה זה אומר לדעת ששבע כפול שמונה שווה 56? אפשר לשאול את זה גם כמו ש... נגיד, בדיחות מתחילות, מתמטיקאי, תלמיד כיתה ג' וטוקי נפגשים, אוקיי? מהי ההבדל ביניהם אם כל אחד מהם יטען שהוא יודע ששבע כפול שמונה שווה 56? וניסוח פילוסופי זה באיזה מובן אפשר לטעון שמישהו ביניהם יודע יותר טוב את הדבר הזה. עכשיו, וזה מעלה את השאלה, שבע כפול שמונה שווה 56, האם יש דרגות שונות של לדעת את הדבר הזה? עכשיו, אתם יכולים לעצור רגע ולחשוב על השאלה הזאת. אני אמשיך לשקופית הבאה. זה לקוח בעצם מתוך ספר של ג'ון הולט, ספר מאוד מאוד מומלץ שנקרא How Children Fail, כיצד ילדים נכשלים, והוא אומר שמין ידע כזה, כמו 7 כפול 8 שווה 56, או לצורך העניין כל מקום משבצת אחרת בלוח הכפל, זה לא עובדה בדידה, אוקיי? מה שמבדיל בין טוקי למתמטיקאי או לתלמיד כיתה ג' זה בדיוק העניין שמתמטיקאי יוצא רשת שלמה של הבנות סביב המושג הזה. אדם שמבין ויודע טוב יותר, הוא רואה את ההקשרים השונים של 7 כפול 8 באופן רחב הרבה יותר. אז יש כאן דוגמאות שונות, למשל למה שמתמטיקאי יודע. דברים פחות טריוויאליים, כמו למשל שמלבן, שהצלעות שלו הם 8 ו-7, השטח שלו הוא 56. אז... ואפשר לראות בזה ייצוג של טענות אחרות, מכפלת מספר זוגי במספר אי-זוגי חייבת להיות זוגית, כן? יש כאן כל מיני דברים שמובלעים באמירה הזאת, 8 כפול 7 שווה 56, והולט אומר לנו שאני מרגיש שאני מבין משהו, אם וכאשר אני יכול לעשות לפחות חלק מהדברים הבאים, ואתם יכולים לקרוא כאן את מה שכתוב. והרשימה הזאת היא חלקית כמובן. אבל זה דיון קטן מאוד במושג הידיעה עצמו, דרגות של ידיעה, שזה עוד דבר שאני אתקל בו בהמשך, והמדע עצמו לא עוסק בשאלה הזאת. הפילוסופיה היא שעוסקת בסביבות האלה, ובעוסקה בתחומים האלה היא מזינה את המדעים באופנים שונים, כי יכולה להגיד לנו על טענות מדעיות בין היתר, האם יש להן משמעות רחבה מספיק, או שצריך להרחיב, או שצריך להבין יותר לעומק את התופעה, כדי שבאמת נוכל להגיד שאנחנו יודעים כאן משהו. הבדלים נוספים בין פילוסופיה למדע. קוליות. פילוסופיה היא מדע של הכל, ולא של תחום ספציפי. זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, כן? אלה מדעים שונים, וכל אחד מהם אמון על תחום מסוים בחקר העולם עצמו, הפילוסופיה עוסקת בהכל, היא לא מבחינה מהבחינה הזאת. ברטרנד ראסל, שהוא פילוסוף חשוב של המאה ה-20, אמר פעם שפילוסוף הולך לכיוון של ידיעה פחותה על יותר ויותר, עד שהוא לא יודע כלום על הכל. המדען הולך לכיוון של ידיעה מדויקת על פחות ופחות, עד שהוא יודע כלום, שהוא לא יודע שום דבר על כלום, אוקיי? סתם, זה מין בדיחה היתולית שלו. רפלקסיביות, מה זה אומר? פילוסופיה, כיוון שהיא עוסקת בהכל, היא עוסקת גם בעצמה. דבר כזה לא יכול לקרות לפיזיקה, אוקיי? ברגע שפיזיקאי מתחיל לעסוק במה עושה הפיזיקה, הוא בעצם עובר מפיזיקה לפילוסופיה. נורמטיביות. נורמטיביות, המשמעות שלה היא קביעת נורמה, אוקיי? מה ראוי לעשות? פילוסופיה עוסקת גם בזה. מה שהמדעים ינסו לא לעשות. מדעים לא אמורים להגיד לנו איך אנחנו צריכים לפעול. הם אמורים לספק לנו את האינפורמציה שתאפשר לנו שיקול דעת פילוסופי שבאמצעותו נוכל לפעול. תשתיתיות. פילוסופיה עוסקת ביסודות. המדע ברובו בונה על היסודות שהפילוסופיה מניחה. זאת אומרת, מה זה היסודות האלה? היסודות האלה זה בדיוק מושגי היסוד. כשדיברנו קודם על פילוסופיה כחקר מושגי יסוד, היא זו שמגדירה לנו את מושגי היסוד
ומאפשרת למדעים אחר כך לבנות על מושגי היסוד האלה ולהתקדם הלאה. אוקיי? אמפיריקה. פילוסופיה בדרך כלל לא נסמכת על תצפיות שיטתיות ומדידה. אוקיי? אם יעשו תצפיות שיטתיות ומדידה, זה כבר יהפוך להיות מחקר מדעי יותר. זה לא אומר שהפילוסופיה לא נסמכת על תצפית. שום פילוסוף נורמלי לא יכול לכתוב משהו בכלל בלי להיות אדם בעולם הזה שצופה בו ומסיק מסקנות. אז צריך לקחת בחשבון, לא להגיד על הפילוסופיה שהיא לא אמפירית. זה לא יהיה נכון להגיד את זה. אבל לא בטוח שהאמפיריקה שלה היא שיטתית, ולא בטוח שהיא מושתתת על מדידות, יכול להיות שהיא מושתתת יותר על אינטואיציות, אבל אתה חייב להיות אדם בעולם בשביל להיות מסוגל לעשות את הדברים, וכל בני האדם בעצם כל הזמן מתצפתים ומודדים, גם אם באופנים לא שיטתיים. פילוסופיה ומדע הן צורות התייחסות לדבר, צורות של חקירה, של כתיבה, של הבעת רעיונות, ובמקרה של הפילוסופיה של המדע יש שתי צורות עקרוניות לעסוק בתחום הזה. יש פילוסופיה שיטתית אנליטית, ואלה אנשים שמתעסקים בעיסוק המדעי עצמו. הם רוצים בעצם להבחין לנו מהו מדע ומה אינו מדע, כיצד עושים מדע כמו שצריך, ומי לא שייך לתחומים האלה שנקראים מדע, מי איננו מדען, איך מתקפים טענה מדעית. לעומת זאת, יש לנו פילוסופיה הגותית ופחות שיטתית, וזה משתייך בין היתר גם מה שדיברתי עליו קודם, כפילוסופיה לא שיטתית, שהיא כתובה בצורה שהיא לא בהכרח אנליטית, שטענה מובילה לטענה, אלא כתובה יותר כהגות. והוגים שעסקו במדע ובמקום שלו בעולם, יש לא מעט, ניטשה והיידיגר, זה שתי דוגמאות טובות, וכאן הסיפור יהיה אחר לגמרי. בעצם מה שהאנשים האלה יעשו, זה יבקרו את העיסוק המדעי במסגרת הרחבה של המדע בתוך תחומי הדעת הכלליים, בתוך החיים האנושיים, במסגרת הפעילות המדעית בחברה באופן כללי. אז בעצם ההתייחסות למדע כאן היא שונה בכל אחד מהמקרים האלה, ועדיין שניהם פילוסופיות של המדע, אוקיי? במקרה הראשון, האנליטי יותר, אלה פילוסופים שעוסקים בקביעת כללי המשחק של המדע ואיך צריך לשחק אותם. הם בעצם פילוסופים נורמטיביים של מדע, אוקיי? בדרך כלל נורמטיביות מיוחסת למוסר, אבל פה מדברים יותר על איך צריך לעשות מדע כמו שצריך, אוקיי? או מה יהפוך את מה שאתה עושה למדע. אם תפעל X, זה יהפוך להיות מדע, אם תפעל Y, זה לא יהיה מדע. במקרה השני, זה על הסתכלות יותר היסטורית, שקשורה במשמעות החיים, במשמעות האדם והעיסוק המדעי. איפה המדע נכנס בכל זה? עכשיו, מה עושים פילוסופים אנליטיים, האלה מהסוג הראשון, כן? מה שהם עושים הרבה זה הם מגדירים תחום ואת המושגים שלו. אז בכל תחום יש לנו מושגי יסוד, בסוציולוגיה, מושגים חברה, תרבות, מגדר וכו', בכימיה נרצה את האטום, המולקולה, בפסיכולוגיה זה הנפש, קוגניציה, כל מושג כזה דורש הגדרה. מה זאת אומרת פסיכולוגיה קוגניטיבית למשל? או אם אתה כימאי, מה זה אומר שאת עוסק באטום? מהו אטום? Okay. ישנם תחומי דעת גם שעוסקים באותו מושג, אבל מזוויות שונות, סוציולוגיה ופסיכולוגיה וכלכלה, כולם עוסקים בחברה, אבל כל אחד מהם רואה את החברה הזאת באופנים שונים, והדיון שקושר בין האופנים השונים האלה, והדיון שמבחין ביניהם הוא דיון פילוסופי. עיסוק שני של פילוסופים אנליטיים זה ביקורת אפיסטמית. מה זה ביקורת אפיסטמית? אמרנו אפיסטמולוגיה, עוסקת באיך אני מכיר את העולם, כיצד טענה מובילה לטענה, כן? לוגיקה למשל. אז ביקורת אפיסטמית, מה שהיא תעשה זה תנסה לקבוע מה ניתן להסיק מניסוי מסוים, כן? איזה סוג של טענות יכולות להיות מקובלות ואיזה כבר הופכות להיות משהו שהוא לא עובד או לא מתקבל על הדעת כטענה מדעית. אז דוגמה להגדרת מושג
לקחתי דוגמה פה מספר שנקרא The Developing Mind של הפסיכולוג דניאל סיגל. תרגמתי, הבאתי גם את האנגלית כאן, אבל תרגמתי את זה לצורך העניין, ובואו נראה איך הוא, מה הוא עושה כאן. הוא אומר לנו, רק לעתים נדירות מגדירים את התודעה בתחומים שעוסקים בחוויה המנטלית. קיימת עמדה פילוסופית מובנת שקובעת שהגדרות מגבילות הבנה מלאה, וגם תפיסה שקובעת שאיננו יכולים כלל להגדיר את התודעה בשל המסתוריות שלה. לפעמים המילה תודעה היא רק סימון של הבלתי ידוע, שמסמן את המקור המסתורי של חווייתנו הסובייקטיבי. בספר הזה, The Developing Mind, שאנחנו כרגע קוראים מתוכו, בספר הזה אני מכבד את העמדות הללו, אבל תוך כך אני גם מסתכן בניסיון לחקור הגדרת עבודה של התודעה, שנמצאה כבעלת ערך רב בהבנת האופן של התפתחות החיים שלנו, ומהי תודעה בריאה. ככלות הכל, אם לא ננסה להגדיר לפחות היבטי ליבה של התודעה, כיצד נדע מהי תודעה בריאה? להלן הגדרה, הנה הגדרה שלו, של התודעה שאפשרה לתרסרי מדענים לתקשר זה עם זה אודות התודעה. היבט ליבה של התודעה הוא תהליך שמגולם בגוף והוא מתייחס לדבר מה ומבסט את זרימת האנרגיה והמידע. הצעתי את הגדרת העבודה הזאת לקבוצה של למעלה מ-40 מדענים כדי למצוא נקודת מוצא עבורנו לדיון בקשר בין תודעה למוח. נוכח התפיסה הזאת, כל החוקרים, מהאנתרופולוגים ועד לחוקרי המוח, מצאו דרך משותפת לתאר את התפיסה של כל דיסציפלינה את חקר המציאות. אז צריך כאן להגיד משהו על, על המילה, על התודעה הזאת, כן? התרגום כאן הוא של המילה mind, כן? ואנחנו הרבה פעמים mind אנחנו מתרגמים כשכל לפעמים, המילה תודעה היא יותר נכונה כאן, ותמיד עלתה השאלה של מה הקשר בין מוח, כן, האיבר הפיזי, לבין התודעה, הדבר המופשט הזה שכולל את המחשבות שלנו, שכולל את, את ההסקים שלנו, שכולל את עיבוד נתוני החושים, מה הקשר בין המוח שלנו לתודעה שלנו. אז מוח כאיבר פיזי זה משהו שאפשר לחקור אותו באופן עקרוני, באמצעים שעושים הדמיות כלשהן של המוח, לעומת זאת התודעה והקשר שלו למוח זה כבר יוצר קפיצה בין משהו חומרי למשהו כביכול רוחני. זאת בעיית מה שנקרא הגוף והנפש, שהיא בעיה עתיקת יומין בפילוסופיה. ודניאל סיגל בספר הזה אומר, אי אפשר יותר, אם אנחנו עוסקים בתודעה, כן, או בחיים המנטליים שלנו, ואנחנו עוסקים בפסיכולוגיה ורוצים לדבר על בריאות מנטלית, אז אנחנו חייבים בעצם הגדרה של מה זה תודעה, ומה זה תודעה בריאה, ומה זה תודעה לא בריאה. רק ככה נוכל להתקדם. אז המהלך שהוא בעצם עושה כאן, זה בתור פסיכולוג שעוסק בפסיכולוגיה, שלפחות יש לה יומרה להיות מדע, כן? ורוב האנשים מתייחסים אליה כאל מדע, ויש כמה שיפקפקו בזה, אבל אם יש לנו כאן מדע, הוא צריך כמה מושגי יסוד שיהיה אפשר בעצם לבסס עליהם את המדע הזה. אז בתור פסיכולוג הוא עושה כאן מהלך פילוסופי לחלוטין אבל, אוקיי? כל מה שהוא עשה כאן זה לא פסיכולוגיה, אלא פילוסופיה. הוא אמר משהו כללי על תחום רחב, כלומר יש כאן מהלך רפלקסיבי על התחום שלו. זה לא, הוא לא עוסק בפסיכולוגיה כמו שהוא עוסק באמירות על הפסיכולוגיה, וזאת פילוסופיה, אוקיי? הוא טוען טענה כללית על המדע שלו, הוא אומר, בלי הגדרה של מושג מכונן, לא ברור מה אנחנו עושים כאן. ומכיוון שהמושג קשה להגדרה, הוא אומר, אוקיי, אבל אנחנו צריכים בעצם בכל זאת משהו לבסס עליו את ההתקדמות שלנו. למהלך הזה קוראים פרגמטיזם. מה זה פרגמטיזם? פרגמטיזם הוא זרם פילוסופי בעצם, שאנחנו נגיע אליו, לדבר עליו. אבל הוא אומר, עזבו אותי כרגע מהאמת האבסולוטית. אני לא יודע מהי, אבל אני כן רוצה להתקדם. אני מחפש את מה שיש בו תועלת לפחות כדי לקדם אותי הלאה. אז אם לא יכולים להגדיר מושג, זה לא אומר שנמנעים, אלא עובדים עם הגדרה שהיא טנטטיבית, זמנית, מאפשרת לעשות כמה צעדים. אם קדמת את הידע, נתקדם, ואם לא, אז נשנה אותה, אבל זה בדיוק הפרגמטיות, והמדע הוא עצמו פרגמטי, ככה הוא עובד. דן סיגל מבצע מהלך נועז יותר אפילו, כן? כי הוא לא רק רוצה מושג עבור הפסיכולוגיה, הוא רוצה מושג שיאפשר כך שכמה תחומים שונים יוכלו להתעסק במושג הזה בצורות דומות. כמו שדיברנו על זה שחברה למשל היא מושג משותף לסוציולוגיה, לכלכלה, לפסיכולוגיה,
אז פה הוא מדבר על תודעה כמושג שגם אנתרופולוגים וגם חוקרי מוח וגם פסיכולוגים יוכלו לדבר עליו. אז יש כאן ניסיון להגדרה שתאפשר אינטרדיסציפלינריות. עכשיו, דיברנו, כאמור, על מה עושים פילוסופים אנליטיים, דיברנו על זה שהם עוסקים בהגדרות מושגים, ונתנו את הדוגמה של סיגל, וניתן עכשיו את הדוגמה של מה עושים פילוסופים אנליטיים מבחינת ביקורת אפיסטמית, שזה התפקיד השני שלהם. אז פה יש דוגמה למחקר שמצא שבחמישה בתי ספר, תלמידים שלומדים מדעים בשעה שנייה, משיגים ציונים גבוהים יותר מאשר תלמידים שלומדים בשעה שלישית. דרג את הטענות הבאות על פי מידת התקפות שלהם. אוקיי? ניתן לומר בוודאות שמוטב להציב את שיעור המדעים בשעה שנייה. האם ניתן לומר זאת? בוודאות? לא, כי רק בדקנו חמישה בתי ספר. ומי יודע, גם יש פה עוד גורמים אולי שמעורבים בזה. אנחנו לא יכולים להגיד את זה, אוקיי? ניתן לומר בוודאות שמוטב להציב את שיעור המדעים בשעה שנייה מאשר בשעה שלישית. אז כשאנחנו מסתכלים על זה ככה, אנחנו גם, יש לנו עוד קונטקסט, כן? הטענה הראשונה, בדקנו לגבי שעה שנייה ושלישית, אבל אף אחד לא אמר שאי אפשר להציב את השיעור הזה בשעה חמישית, כן? ולקבל תוצאות טובות עוד יותר. טענה שנייה כאן כבר מגבילה את זה יותר למה שהמחקר בדק. טענה שלישית, ניתן לומר בוודאות שמוטב להציב את שיעור המדעים בשעה שנייה מאשר בשעה שלישית בבתי הספר הללו, אוקיי? זה כנראה נכון, אוקיי? כנראה נכון בהנחה שעשו את המחקר הזה כמו שצריך. אז שימו לב מה המהלך כאן, המהלך כאן מאוד מגביל ומצמצם את מה באמת ניתן להסיק ממחקר, ודואג שלא נעשה הכללות שהן מופרכות או שהן מוגזמות מדי ביחס למה שנבדק באמת. ארבע, ככל הנראה מוטב להציב את שיעור המדעים בשעה שנייה, אז זה גם כן, זה כבר קצת חלש יותר, זה לא בוודאות, ניתן לומר בוודאות, אי אפשר לומר בוודאות שום דבר, אפשר לומר שמוטב להציב את השיעור, אבל שוב, לא בדקנו שעה חמישית, שעה רביעית, מוטב להציב את השיעור בשעה שנייה מאשר בשעה שלישית, זה כן. לא ניתן לומר שום דבר כתוצאה מן המחקר, זה כבר קצת מוגזם, אוקיי? כי כן אפשר לומר משהו מהמחקר הזה, שוב, בהנחה שעשו כאן מחקר רציני וכו', אבל להגיד שלא ניתן לומר שום דבר, זה יהיה טענה מוגזמת. זאת אומרת שהביקורת האפיסטמית שלנו כאן היא שלא צריך גם להגזים, אוקיי? לא צריך להיות מין ניהיליסטים כאלה שאומרים ששום דבר לא ידוע ולא משנה מה נחקור, בסוף לא נדע שום דבר. שש, יש לברר טוב יותר מה בדיוק עשו החוקרים בטרם ניתן יהיה לגזור ממנו מסקנה כלשהי. זה תקף לגבי כל אחת מהטענות הקודמות. מבחינה הזאת שכל מחקר שאנחנו נרצה לבדוק את הרצינות שלו, אנחנו נצטרך להסתכל על המתודה שלו. המתודה זה לב האפיסטמולוגיה של המחקר, כי היא מניחה הרבה הרבה הנחות לגבי מה ניתן לדעת, לגבי הקשר בין הפרוצדורה המחקרית שעשינו לבין התוצאות שיצאו לנו וההישגים שאנחנו יכולים להסיק מבחינת הקשר הזה. אז פילוסופיה של המדע, מבחינת ביקורת אפיסטמית, היא מין שוטר כזה, כן? שוטר של המדע. אז למשל, האם הטענות הבאות מקובלות עליכם? כשעוזבים בקבוק מים הוא תמיד נופל, עזבתי בקבוק פעם אחת והוא נפל, מכאן שכשעוזבים בקבוק הוא תמיד נופל, עזבתי בקבוק 10 פעמים והוא נפל 10 פעמים, מכאן שכשעוזבים בקבוק הוא תמיד נופל, עזבתי בקבוק 1,000 פעמים והוא נפל 1,000 פעמים, מכאן שכשעוזבים בקבוק הוא תמיד נופל. אז יש כאן שרשרת של טענות שכאילו אחת הולכת ומחזקת את הטיעון שלי. אם עזבתי בקבוק מים פעם אחת, ואני יכול להגיד שהוא תמיד נופל, לא, אני בטח לא יכול לעשות דבר כזה, כי אם זה פעם ראשונה שאני רואה משהו נופל, אז אני לא יכול מיד להסיק על בסיס זה מסקנה. אבל האמת היא שזה גם לא משנה אם הבקבוק עזבתי אותו 10 פעמים והוא נפל 10 פעמים, או 1,000 פעמים והוא נפל 1,000 פעמים. כי יש כאן עניין עקרוני. אם נצפה X ואחריו Y באופן עקבי, מכאן X מוביל ל-Y תמיד, זאת מה שנקרא האינדוקציה, אוקיי? האפשרות להסיק מהפרט אל הכלל. אבל שימו לב שכשאנחנו עושים מהלך כזה, אנחנו גוזרים את היותר מהמעט. ואי אפשר לגזור ודאות ממספר מוגבל של מקרים, גם אם המספר הזה הוא קרוב לאינסוף, כי תמיד יכול להיות
שבפעם הבאה הדברים יהיו אחרת. עכשיו שימו לב, אני לא רואה כאן מתכחש לתפיסת העולם המאוד יציבה שלנו, שיש גרביטציה ושדברים נופלים, אבל זאת הביקורת האפיסטמית הזאת, שכשאנחנו באמת רוצים להיות נאמנים למה שניתן לטעון בוודאות, אז אין ודאות מה לעשות. אנחנו עוד נדבר על הדבר הזה. אז לסיכום ככה, פילוסופיה של המדע היא תחום שבזיהוי מצומצם הוא התפתח מהמאה ה-20. לא אמרתי את זה עדיין מהבחינה הזאת, זה לא בדיוק סיכום, כמו שזה טענות על פילוסופיה של המדע. בזיהוי רחב, התחום הזה קיים מתחילתה של הפילוסופיה, שהיא גם ראשית המדע, ובזה אנחנו נתחיל לעסוק בהרצאה הבאה. זה תחום ביקורתי שסובב סביב אפיסטמולוגיה, תורת ההכרה, יש כאן הרבה שאלות שמשתלשלות מהעיסוק הזה, ונמצא בו גם עיסוק נורמטיבי בשאלות של מה נחשב מדע ומה לא נחשב מדע. נורמטיבי לא ברמה המוסרית, אלא ברמה של כיצד עושים מדע, אוקיי? זה תחום שדן גם בשאלות אתיות, אוקיי? האם המדע מקדם אותנו? מה בין עבודת המדען לבין אתיקה, כן? שזה כבר עיסוק שהוא קצת חיצוני למה שנעשה במעבדה המדעית, נגיד. זה תחום שעושה גם שאלות סוציולוגיות על הממסד המדעי והאופן שבו הוא מתקדם, האם המדע מתקדם בכלל, כן? אז מדע לא יכול להתקדם בלי פילוסופיה, מהבחינה הזאת שהפילוסופיה נותנת לו את התשתית המושגית ואת התשתית מבחינת מסגרת העיסוק המדעי. פילוסופיה יכולה בהחלט להתקדם בלי המדע, והיא עשתה את זה הרבה שנים. אז הנה, תבחנו את עצמכם רגע, האם השאלות שמופיעות כאן הן שאלות מדעיות או שאלות פילוסופיות? מדוע קיימת גרביטציה? כל שאלות הלמה למיניהם, לפחות במדע כמו שאנחנו מתייחסים אליו כיום, לא שייכות למדע, אוקיי? כי שאלות של למה בעצם הן שאלות שמנסות לתת פשר ומשמעות לקיום שלנו כאן וליקום הזה, והמדע לא מסוגל לענות למה. המדע לא לגבי קיומם של כוחות כמו גרביטציה למשל. הוא יכול להגיד לנו איך פועלת גרביטציה, כן? אבל אם יתחילו לתת הסבר של למה בעצם אבן נופלת לאדמה, כמו שאריסטו למשל הציע, כיום טענה כזאת לא תחשב לטענה מדעית, אלא תחשב לטענה פילוסופית. אנחנו עוד נדבר על אריסטו ואתם תבינו את זה יותר טוב. האם ראוי לערוך ניסויים בקופים? שוב, שאלה אתית, שאלה ששייכת לתחום של האתיקה שדיברנו עליו קודם. האם ניתן להשליך תוצאות מחקר על המערכת החיסונית של עכברים, על חקר המערכת החיסונית של חולדות? זאת כבר שאלה אמפירית. כי אם מספיק מחקרים מראים את הקשר בין מערכות חיסוניות של עכברים וחולדות, אז יכול להיות שאנחנו יכולים בעצם לעשות השלכות כאלה. כמובן, במגבלת האינדוקציה שדיברתי עליה קודם, אנחנו לא נוכל להכליל את זה ברמות של ודאות כאלה, אבל כן נוכל לראות שאם עשינו ניסוי על עכברים, אז יכול להיות שהתוצאות האלה יש מה לבדוק אותם על חולדות, וזה לא יהיה משהו אחר לגמרי. שאלה אחרונה, האם ראוי לחקור השפעות של נשק גרעיני, או שמוטב פשוט לא לפתחו? שוב, שאלה שחורגת לחלוטין מתחומו של המדע, שאלה אתית יותר. וכאן יש לכם איזה מין טבלה ככה, שמצד שמאל שלה יש בעיקר פילוסופים, פילוסופים של המדע, שבחלקם אנחנו נעסוק בקורס. מצד ימין שלה יש הרבה מדענים חשובים, שאנחנו פה ושם נזכיר את חלקם. הציר זמן כאן הוא לוגריתמי, כן? כי אין מה לעשות, זה לא היה כך נוח להכניס את כל האנשים בציר זמן לינארי, ולכן יש כאן צפיפות רצינית מהמאה ה-14 פחות או יותר והלאה, ופילוסופים שמפוזרים כאן על כל פני התקופה הזאת. אנחנו נעבור, נתחיל בפרסוקרטים בהרצאה הבאה, אחר כך נעבור לאפלטון ואריסטו ונמשיך הלאה. אז אתם יכולים לעיין בזה קצת, ועד כאן להפעם.